שלום וברכה. אנחנו דיברנו בפעם שעברה על גמרא במסכת עבודה זרה, בדף למד דלת עמוד ב', ששואלת שאלה, האם אישה יכולה להתקדש בפרש השור הנסכל? והתשובה היא כן, היא יכולה, ולא בפרש השור של עבודה זרה. ואנחנו ראינו שההבדל ביניהם הוא זה שפרש של שור העבודה הזרה הוא מוציא את האדם מן העולם, ואילו השור הנסכל הוא רק הורג את האדם, ולא יותר מזה. וניסינו להבין מה הסימבוליקה של ומה כל הרעיונות הגדולים והעמוקים שמסתתרים מאחורי הגמרא תמועה ומוזרה הזאת שלכאורה לא מובנת לנו כל כך בפשטות. ראינו שבעצם פה מדובר עד כמה יכול לחדור אור השם לתוך העולם. זאת אומרת, מה המינימום, מה הגבול של חדירת אור השם? שזאת אומרת, אישה מתקדשת, שהכל זה, זה צופנות, זה קודים מסוימים שאישה, זה סמל של עולם הבא, והמתקדשת של קדושה שיכולה להופיע. דיברנו על כל זה בשורה קודם. עכשיו, מה שאנחנו בעצם עומדים כאן בשאלה, ראינו שפרש זה גם סמל של משהו, זה גם מייצג משהו, מייצג את כל דבר שהוא מצד אחת רע, מצד אחת הוא דוחה, מגיל, נמוך, מצד שני הוא זה שמצמיח, שהוא נותן משהו. וכך זה פרש, ככה זה אדמה, ראינו גם שגם אדם הוא מציאות רעה, דואלית הזאת, אמביוולנטית, שמצד אחד אדם כשלעצמו הוא מלא בדברים רעים, והוא יכול להזיק לעולם, והוא יכול להרוס הרבה בעולם, ומצד שני יש בו משהו שאין בשום מציאות ותרומה כזאת שהוא יכול לתת לעולם, שכלום, שום דבר לא מתקרב אליו, ובשביל הדבר הגדול הזה שיש בפוטנציאל של אדם, את הצד הנשמתי שלו, בשביל זה הוא נברא, וזה תפקיד שלו בעולם, ואנחנו מנסים להבין מה אדם תורם, מה יש בו כזה, שלמרות כל הדברים הרעים הללו, כדאי היה לברוא אותם, אותו, ומה הוא נותן למציאות. קודם כל, לפני שאנחנו כבר נענה על השאלה הזאת, אנחנו רק נשים במין אולי דיוק, כן, מסוים בשאלה עצמה. זאת אומרת, לא רק שאנחנו שואלים כאן האם ניתן לגלות קדושה על ידי רפש, אלא, כן, זאת אומרת, שאלה לא רק האם גם פסולת תורמת למציאות. אנחנו נראה היום, בעזרת השם, שלא רק גם פסולת תורמת, אלא שדווקא על ידי פסולת אפשר להגיע למדרגות מאוד גבוהות. אולי נתחיל מזה שחז"ל השתמשו הרבה בדברים שכאלה, כמו פרש, גללים של בעלי חיים, משהו שיש בזה ערך. למשל, מחלוקת ידועה, מפורסמת בגמרא של האמוראים, האם, איך יראו חיים שאנחנו עכשיו נמצאים בהם, פחות או יותר, זמן שאנחנו עכשיו חי, איך יהיה בזמן של ביאת המשיח? אז הגמרא אומרת שדברים
בזמן שביאת המשיח יהיו כל כך נוראים, כל כך מזעזעים, שאנחנו כמובן רוצים שמשיח יבוא, אבל אנחנו לא יכולים לראות את לא יכולים לראות את זה במו עינינו. הם קראו לזה בביטוי הזה יתי ולא אחמיני. זאת אומרת, שמשיח יבוא, נכון, אבל סבל כזה נורא יהיה שם, שאני פשוט לא רוצה לראות ולא יחמיני, לא רוצה לראות את התהליך הזה. זאת אומרת, הלוואי שאני לא יחיה בזמן שמשיח יבוא. אני, כן, זה אומרים אמוראים, עצומים, ענקים כאלה, כמו רבה, כמו אולה, כן, זה משהו, אומרים, יתה, שיבוא. אבל אני לא יכול לסבול לראות את משרפות של אושוויץ, ולא יחמיני. שיבוא, אני לא רוצה לראות את זה. ואילו רב יוסף אומר, לא, שיבוא, ושאני אזכה לשבת בצל של הגללים של החמור של המשיח. זה דבר כל כך גדול, כל כך חשוב, כל כך עליון ששווה כל מחיר. והוא מתכוון כל מחיר והוא מוכן לשבת אפילו בצל של של הגללים. תסתכלו אצלכם, זה במקור 4. אומר שם גמרא בסנהדרין, אמר אולה, יתי ולא יחמיני. וכן אמר רבא, יתי ולא יחמיני. רב יוסף אמר, יתי ואיזקי ליתי ובתולה דקופתי דחמרי. והשאלה, מה יש שם? למה זה כל כך חשוב לשבת בצל הזאת? רב קוק אומר שדברים הללו הם כמו שלבים של גאולה. זאת אומרת, יש צל, יש גללים של חמור, יש תקופה שהיא נקראת חמור עצמו, ויש תקופה שהיא נקראת משיח. זאת אומרת, יש, זה 4 מדרגות בתהליך של התגלות של המשיח. והרב קוק אומר, אז בזמנו, ואנחנו יושבים עכשיו בצל, אנחנו עוד לא התקרבנו לגללים של החמור, כי זה היה לפני השואה. אז הרב קוק אומר, אנחנו עדיין בצל. תסתכלו במקור 5, אומר על זה הרב, אנחנו נקרא רק שורה מודגשת, אומר ככה, שבאמת איננו חמורו של משיח עדיין, שהוא עתיד לבוא במהרה בימינו בקרוב, כי אם תולה דקופתא דחמרי, והצללים הללו הולכים הם ונסים, לפי תוקף הארת השמש, ששמשו של יעקב וכו'. זאת אומרת, הוא אומר, אנחנו בקרובים, זאת אומרת, אנחנו בשלב הזה של תולה דקופתא, אבל צללים הם שפועלים כאן. אתם תחשבו כמה צריך להיות תולה דקופתא דחמרי, מה הכמות שצריכה שם להצטבר כדי שהיא תעשה צל שבה יכול לשבת רב יוסף. מדובר פה על הרבה פסולת, הרבה. ויש לפעמים כאלה אירועים כאן בתהליך הגאולה, שאתה מבין שאתה לא יושב בצל בלבד, אלא אולי אתה בפנים, עמוק. כי כשאנחנו במו ידינו מוותרים על החלקים של ארץ ישראל ונותנים לאויב גוש קטיף וחלקים אחרים של ארץ ישראל, אז דבר הזה זה כבר לא צל, זאת אומרת, זה כבר לא משהו שמישהו חיצוני עשה לנו, אלא פה כאילו אנחנו במו ידינו עשינו פה משהו, דברים נוראים, וגם זה קשה היה ודאי לאולה ולרבה. ועם כל זה, אנחנו מבינים שזכינו לשבת בתולה דקופתא דחמרי, כמו שאומר רב יוסף. ואיזכה, זה לא ואני נאלץ, או אני אסבול, אני אחרוק שיניים ואני לא. איזכה, שאנחנו זוכים
לתהליך הזה שיושבים בפנים. והעיקר שיתי, אשרינו, כן? ואנחנו מוכנים להתקדש גם במקרה כזה, גם בכל מחיר. אז מה יש משהו כזה טוב בפסולת שהוא נותן תקווה לכל השאר ושלמענו היה כדאי לברוא, כדאי לעשות הכל? יש על זה מדרש מאוד, כאילו נשמע שהוא כאילו המשך למה שאנחנו ראינו בפעם שעברה, על כשקדוש ברוך הוא שואל את מלאכי שרת האם לברוא את האדם או לא, והם אומרים לא, אל תברא. מדרש אחר שמתאר אותה סיטואציה, אותו דבר, ושם יש תוספת אחת, זווית אחרת, שאנחנו שם לא קראנו, ופה אנחנו עכשיו, הפעם נראה את זה, מה מתווסף שלא היה במדרש הקודם. תסתכלו אצלכם, זה במקור שלוש, אומר מדרש כך. אמר רב סימון, בשעה שבא הקדוש ברוך הוא לברוא את האדם הראשון, נעשו מלאכי השרת קיטים קיטים וחבורות חבורות. כן, מה שראינו שם גם, יש דיון עם מלאכי השרת לברוא את האדם או לא. מהם אומרים אל יברא, כמו שראינו שם, ומהם אומרים יברא. אהו דכתיב, חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו. חסד אומר יברא, שהאדם הזה שעומד ליברא, הוא גומל חסדים. ואמת אומר אל יברא, שכולו שקרים. צדק אומר יברא, שהוא עושה צדקות. שלום אומר אל יברא, דכולי קטטה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נטל אמת שהתנגד לבריאת האדם, וישלחו לארץ, עדה עוד יכתיב, ותשלח אמת ארצה, תשליך אמת ארצה. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ריבון העולמים, מה אתה מבזה תכסיס על התקסיה שלך? איך זה שאתה, משהו שהוא אמת, זה נקרא חותמו של קדוש ברוך הוא, דבר כל כך גדול, מה זה אמת, זה סי, יש מקורות אחרים שאומרים שאמת זה מלאך עליון, זה מלאך הכי גדול. איך אתה מבזה אותו? תעל אמת מן הארץ, תעלה אותו. אתה עוד הכתיב, אמת מארץ תצמח. זאת אומרת, שאמת האמיתית היא תהיה רק כאשר היא תוכל לרדת לארץ. כמו שאמרנו בפעם שעברה, שארץ זה סמל של הלכלוך, של בוץ, של משהו שליל, משהו כאילו משהו דוחה. מצד שני, ממנה באים חיים, ממנה בא משהו אוכל. אז השם שולח את האמת לארץ כדי שהיא, לא כדי להניש אותה, אלא כדי להוסיף בה מימד מסוים. כדי שהיא על ידי הלכלוך שיש פה, היא תצמח. הרי ממה בא צמח? צמח בא ממשהו שהוא מתרכב, משהו שהוא נהרס, מלכלוך, מזבל הוא בא. יש משהו פה בנמוכות, שהיא מוסיפה לאמת, לתכסיס ההתקסיה של קדוש ברוך הוא, שמשהו של דבר עליון. וכשאנחנו שואלים מה הדבר הזה, אני חושב שבפשטות זה יכולת להשתלם. זה תוספת שלא קיימת בשלמות. שלמות יכולה להיות רק שלמה, היא לא יכולה להשתלם. ואילו מתוך הנמוכות יכולה לבוא השתלמות. זאת אומרת, אם אתה מעלה את הנקודה הכי נמוכה שיש במציאות, אז הכל מתעלה, כן? כמו פרש.
אם אתה מעלה, מקדש אותה, הכל מתקדש. זאת אומרת, אור השם חודר בעולמות הכי תחתונים שיכולים להיות. ובלי לכלוך לו, בלי לכלוך הוא רק בשמיים. הוא רק עולמות עליונים, הוא רק מלך מלאכים, אבל לא מלכי מלאכים. רק של מלאך, לא של, של מלך. הוא רק שולט בעליונים. יש פה משהו בעולם הנמוך שאין בעליונים. ולכן, אמת היא דווקא משם הולכת וצומחת. עכשיו, מה שאנחנו נבין זה עוד דבר אחד אחרון, שאפילו קצת קשה להסביר אותו, אבל יש כאן עוד משהו ש... שעוד לא נגענו בפנים, בפנים, בתוך הלכלוך עצמו. זאת אמירה שאולי זה שאור השם חודר כל כך נמוך ולאור, ולדבר כל כך מגיל וכל כך דוחה, יש בזה משהו יותר גדול ויותר טוב אילו הוא בכלל לא היה. או בלשון חז"ל, דבר הזה נקרא במסכת, בתלמוד ירושלמי, הוא נקרא גדול קידוש השם מחילול השם. זאת אומרת, הביטוי הזה, גדול קידוש השם מחילול השם, זה ביטוי שהוא כאילו פשיטה, מה זאת אומרת? בדיוק שגדול קידוש השם יאשר חילול השם, מה השאלה? אז חז"ל מסבירים, לא. הרעיון הוא שגדול קידוש השם שבא מחילול השם. זאת הכוונה, גדול קידוש השם מחילול השם. זאת אומרת, לחילול השם, זה קשה אפילו לומר את זה, כאילו זה כמו שחז"ל אומרים במקומות אחרים, אומרים, אלמלא מה שכתוב, אי אפשר היה לאומרו. זאת אומרת, אלמלא הגמרא הזאת הייתה כתובה, לא יכולתי להגיד את זה, ממש, אני אומר, ואני עכשיו עומד מדבר אתכם, ויש לי עירה מעצם האמירה הזאת, אבל זה מה שחז"ל מלמדים אותנו, שיש ערך גדול יותר בקידוש השם מאשר שהיה ערך בקידוש השם בלבד. קידוש השם שבא מחילול השם, יש בו ערך יותר גדול מאשר קידוש השם בלבד. זה קשה לומר, אבל זה מה שהם אומרים. תסתכלו במקור 6, אומר רב צביודה, על מביא את הגמרא הזאת. ממסכת קידושין, מסביר את הדבר ככה, לכאורה אפשר לדון, קידוש השם בבניין מלכות ישראל, זאת אומרת, על מה אנחנו בתכלס מדברים? על מדינת ישראל, זאת השאלה, כן? על כאן, זאת הנקודה שעליה הכל בעצם מדובר. מצד אחד זה מלכות ישראל מחד גיסא, וחילול השם מאידך גיסא. על זה הורו חז"ל בתלמוד ירושלמי קידושין, כי קידוש השם גדול מחילול השם. כמובן, אין עניינו של מאמר חז"ל למדנו כי קידוש השם גדול יותר מחילול השם. זה ברור, זה פשיטה, כן? אלא, באורו שכשם, שכשהם נמצאים יחד, כשבאות עניין, כשבאותו עניין יש צד קידוש השם וצד חילול השם, אין אומרים ספקה ושב אל תעשה, אלא שצד קידוש השם הוא גדול ומכריע ומחייב. ועל אחת כמה וכמה בקידוש השם גדול אלוקי הזה של כלל ישראל ותקומתו.
אומרת שיש כאן אפשרות להבין את זה כקידוש השם שהוא באותו עניין, והם מעורבבים, וקידוש השם יותר מכריע מחילול השם. אבל יש אפשרות להבין את זה גם עוד צד אחד קדימה. וזה מה שרב צבי יהודה מסביר במקום אחר, ששם יש יותר קידוש השם כשהוא בא מחילול השם. ודבר הזה הוא אני חושב מתרכז או הוא מרוכז כאן ברעיון של פרש השור. זאת אומרת, אם אנחנו שואלים האם נס גדול יותר היה אם מדינת ישראל הייתה קמה על ידי דתיים או חילונים, לכאורה זה פשוט, שנס יותר גדול זה דווקא כשחילונים שלא מאמינים בגאולה, הם עושים קידוש השם, הם מקימים את המדינה. למה הם עושים את זה? זה הנס, זה סגולת ישראל בעם ישראל, גם אם הוא חילוני. בשביל, אם דתיים היו מקימים מדינה, זה לא היה נס, זה היה רגיל, כאילו טבעי, הגיוני, זה היה מתבקש, כי לזה מתחנכים כל השנים. אבל זה שזה בא מחילול השם, נס יותר גדול. ולכן, כשאנחנו עכשיו חוזרים לגמרא שלנו, ואומרים איזה דברים ענקיים מסתתרים מאחורי המילים הללו של שור, פרש, של השור הנשכל ושור עבודה זרה והיא מתקדשת ומתקדשת כך וככה. אם אנחנו מסתכלים על כל זה, על כל ההיסטוריה של מין האנושי וכל החיים פרטיים של אדם זה או אחר, או אפילו מסתכלים במבט של גאולת ישראל, של הקמת מדינת ישראל והשואה וכל כל מה שאנחנו עברנו, אז אתה פתאום מתחיל להבין שזה אכן הגיוני, שכן יכול להיות שיש מישהי שמוכנה להתקדש בפרש השור. כל השאלה, מי היא? כן, פתחנו את השיעור בשאלה חצי בדיחה. מי אותה הבחורה שמוכנה להתקדש בפרש השור? ועכשיו אני חושב שאני יכול לתת תשובה. תשובה מי החתן, זאת כל השאלה. זאת אומרת, אם יבוא עכשיו חתן גדול, מיוחד, כזה, כאילו משהו, אם זה תלוי, אם זה, החתן הזה זה המשיח, אז כל אחד מוכנה להתקדש, גם בפרש השור. העיקר שיבוא, בכל יום שיבוא. זאת אומרת, זה לא משנה מי הבחורה. כל אחת הייתה מוכנה. כל השאלה, מה אתה מקבל תמורת הקידושין הללו. וכשאתה יודע שאנחנו נפגשים עכשיו עם גאולה, עם אור של משיח, עם זה מה שעומד לפנינו, אז ודאי שמוכנים להתקדש בכל דבר. העיקר שזה יהיה שווה פרוטה. העיקר שזה אור השם יחדור לשם. נעמוד כאן.